בבקשה. יאללה, בואו כנסו. כן, כמה מחוות אתה חופש? שנה? כן, רק קודם. מה שלומכם? אנחנו בסדר, איך בתל אביב? ברוך השם, לא גדולות. מה עושים מחר? שאני לא ממש גרתי בירושלים. אז זהו שרצינו לדבר איתכם על הימים הקרובים. בואו נעלה למעלה. יש משהו? מים, אבל לא מעברת. סבבה. יכול לברכה. תודה. סבבה. אז על מה מדברים? אנחנו לא נהיה בבית ביומיים הקרובים, אנחנו נגיע רק בערבים. אתה זוכר שסוף שבוע עכשיו, נכון? כן, זה פגישות של הקבוצה שלנו. סיפרת לי. כבר לא זוכר מה אתם עושים שם. כן, אז אין טעם שאני אספר שוב. תכלס. המקום כולו יהיה לרשותכם, אני אשאיר לכם את המפתחות שם על השולחן, ותרגישו חופשי להשתמש בכל מה שאתם רוצים. סבבה. תודה. אז מה יכול לך בלימודים? פרשנו. פרשת? כן. שניכם? כן. מתי? כבר בסוף הסמסטר הקודם. מה קרה? אני מניחה שחשבנו שכסף זה נחמד, אבל כנראה שזה לא מקצוע שאנחנו רוצים להיתקע בו לנצח. מה, לא אהבתם תכנת? איפה? ממש שנאתי על זה. לא, מכין לא כיתרת על זה משהו. לא היה לי כזה אכפת בהתחלה, בסוף חשבתי על זה קצת יותר. אז מה הלאה? נראה, יש עוד זמן בחיים. חבר'ה, תבינו, אנחנו כבר משקיעים ב-30. הזמן תם. אל תבאס אותם. עדיף לחפש כל החיים עד שלא להיתקע במה שלא אוהבים. צודקת. יאללה, בואי נביא את התקימות. קצת אבל אתם עדיין יוצאים איתנו, נכון? ברור. בוא'נה, נועם, יש כוח להביא אותו. מה מזמינים? בוא נזמין את לו. יאללה, עליי, נו. תביא שזה יותר טוב. תשמע את המוזיקה. כבר היינו שומעים כאלה בתיכון? חזרתי לשמוע. למה מה קטע? התחלתי לשים לב אני קצת יותר, תקשיב. מה טובים, מה טובים? חברים חסים להפרדים. תעשה לי טובה, אני כבר דבר איתי על מישהו, לא איתי על די או משהו. וואי, ליאו, ראית את הסרט לפני שצית? לא. וואי, זה גאוני. אני שם קטע קורא. שהוא כל הפוסטר, ואז יוצא מהפוסטר, אפשר לו כל מה שצריך לעשות, כי אפשר לו כל מה שצריך לעשות. בוא'נה, אתה נהיית שתיין גרוע? כמה זמן לא שתית? הרבה? הפסקת ליהנות מהחיים אתה, זה אה? מים לה? לא, לא, בסדר. טוב, העיקר שהוצאת את זה. יאללה, בוא נזוז. נהיו מוזרים שתי אלה, לא? לא יודע, לא החלטתי אם הם מכניים או נינוחים. בטח נפשקו מסמים או משהו. איזה סמים, אבל אני שאתה בירה אחת והקיע לי. מה היה הקטע הזה בכלל? אני... טוב, נלך לשם. טוב.